ספר עכשיו על מחקר כמה שוקלת נשמה של אדם. בבקשה יוסי, ספר. בארצות הברית, בכמה בתי חולים, נדמה לי 10 בתי חולים, לקחו 10 אנשים, בתי חולים שונים בארצות הברית, שהיו לפני קפיצה, לפני מוות. שמו אותם בתוך תבנית אטומה, שקלו אותם, בשביל להבין, כולם היו בערך 80 קילו, בשביל ההבנה. שהם נפטרו, לכל האנשים האלה היה חסר 6 גרם. הגיעו למסקנה שהשישה גרם האלה, אלה הנשמה. וואו, זה מדהים הדבר הזה. תודה יוסי ששיתפת. אבל רינה תמרה באותה ארץ.